איך עלה בראשך הרעיון למפקד? חשבתי שאנשים שהיו כאן בקום המדינה הולכים ונעלמים, ושחשוב מאוד לתעד את סיפורם. מה התהליך שעבר מרגע הרעיון עד שפרופסור שני הרים את הכפפה? חשבתי שיהיה מאוד מאוד פשוט. פניתי למשרד הפנים בבקשה שיספקו את רשימת שמות האנשים, יעבירו את זה למשרד החינוך. משרד החינוך ישלח תלמידים לרעיין את כל אותם אנשים. העבירו אותי מאיש לאיש, איש לא היה מוכן לקחת על עצמו את האחריות, עד שהגעתי לפרופסור שני, שהיה מוכן להרים את הרעיון. עד כמה היית ביום ההכרזה על מדינת ישראל? 4:30. מה הזיכרון הכי חזק שזכור לך מאותו יום? אין לי שום זיכרון. לא זכור לי כלום. לו היית יכולה לשאול שאלה דמות מאותה תקופה, את מי היית שואלת ומה הייתה השאלה? הייתי שואלת את דוד בן גוריון. הייתי שואלת מאין היה לו האומץ לעשות את המהלך שהוא עשה. לו היית יכולה לומר לאיזושהי דמות מאותה תקופה משהו, למי היית אומרת ומה היית אומרת? הדמות שעליה אני חושבת היא זוהרה לוי טוב. בחורה בת 20 שהייתה טייסת ונהרגה בקרבות העצמאות. מה היית אומרת לה? שאני מעריצה אותה. ציפורה, מה את מאחלת לדור ילדי 2008? שהם יגיעו לשנת המאה למדינה ושיהיה שלום. תודה רבה.